טוב, בוא נשחרר לכמה רגעים הקרובים. בוא ככה... תן לנשימה את מלוא תשומת הלב. נפתח את העיניים, נשלח את הידיים אל מעבר לראש, אחורה, רחוק, להימתח, כמו מתיחה קצת של בוקר. טוב מאוד. יש לך בסוף האימון סופגניה וספינג'. לפציולדת. לפציולדת. זה ממש היום. כן, אתמול זה היה הדלקת הנר, והיום זה... היום כאילו יכול זה הנר החמישי. 18 שנה, זה מטורף. כן. חצי חיים. כן, במידה מסוימת זה חצי חיים. מטורף. כשאני אהיה בן 40... 40, זה יהיה בול, עוד שנתיים. 38 יום, נכון? כן, כשאני אהיה בן 40, אז אני אהיה 20 שנה פצוע, 20 שנה לא פצוע. יש לי זכות בעולם הזה שאני סובל ממשהו שרוב האנשים שסובלים ממנו לא מדברים עליו. אני כל יום חוזר אחורה. כאילו אני זומבי. אני לא מרגיש. אין לי מושג מה זה התקף חרדה, אבל פתאום אני מרגיש שהנשימה נעצרת. ואני צריך לקיים איזה תדמית של גיבור, אבל אני לא מתפקד ואני לא חי. בסופו של דבר תמיד ידעתי. כל החוויה הזאת שלה כמו ניתוק, כמו ריחוף כזה דרך החיים שלך. אתה לא נוהג באוטו, אתה יושב ליד ורואה מה קורה. לקח לי שנים עד שכאילו התחלתי לשקול בכלל את האופציה שזה לא פשוט אני. למרות שלא הייתי ככה לפני, כן. ידעתי שזה אירוע שזעזע אותי, לא ידעתי באיזה level. וחלק מהדברים זה איזשהו ניתוק רגשי שקורה, והניתוק הרגשי הזה הוא לא מוגבל רק למה שאתה רוצה. לפעמים הקשרים עם אנשים הם קצת יותר שטחיים, ולא תמיד הצורך בכל המפגשים החברתיים האלה. אני כן יודע שמאז שכביכול נתתי לזה את אוקיי, אני מכיר בדבר הזה שהוא קיים, אז זה כן שחרר איזשהו לחץ. דצמבר 2005. השעה 6 בבוקר. אני עולה יחד עם המפקד שלי ועוד שני לוחמים לסיור. ערב לפני זה אני הייתי משובץ לסיור. זה היה כל הסיפור הזה שמתאר היה ביום חמישי. אני בא להסתכל על הלוח שיבוצים כאילו בחמישי. אני משובץ לסיור כאילו של הבוקר. לא יכול להיות החופל ככה, כאילו צריך... והלכתי לדרור. וכאילו קצת קרב נגיחות ידידותי כזה, ומה אני חייב לך פה שם, הסכימו להחליף. עכשיו הם משובצים לסיור הזה, ואני החופל. אחרי בערך שעה, אנחנו עושים סיור בגזרה, אנחנו מקבלים התראה. בכוונת מחבלים לבצע פיגוע ראווה באחד מופעי חנוכה בשטח ישראל. המפקד שלי, אורי בינמו,
מחליט לקחת את הסיור ולהקים מחסום ביציאה הדרומית של העיר טול כרם, שם שירתנו. אחרי בערך שעה במחסום, מגיעה מונית פלסטינית, טרנזיט, שבפנים יושבים 8 נוסעים. קמים בבוקר, לא זוכר בדיוק מתי. קמנו אני ואביב, הלכנו כאילו ברגיל, חצי ב' על כוננות, הולכים לצחצח שיניים. אנחנו מוצאים את כולם מהרכב, מעמדים אותם בשורה ובודקים אותם. אחד מנוסעי המונית לובש בגדים ארוכים, מעיל אור גדול, מבנה הגוף שלו רזה, אבל מעיל האור שהוא לובש מנפח לו את מבנה הגוף בצורה מאוד מחשידה. בן אדם מזיע בכמויות, ואתה רואה שמשהו מחשיד במבט שלו, אתה רואה שמשהו הולך לקרות פה. באותו רגע לוקח את הנשק ומכוון עליו. הוא אומר, תוריד את המעיל, והוא לא רוצה להוריד את המעיל. ממש בדרך למכולה של המקלחת, כאילו שומעים פתאום בום כזה גדול, אבל מרוחק מאיתנו, לא יודע, 5-7 קילומטר, משהו כזה. ואז עוד בום, קטן כזה יותר. אז אותו בן אדם לוקח את הידיים, פותח את המעיל, את הרוחצן, ותוך כדי שהוא פותח את המעיל, הוא לוחץ על כפתור שמפעיל איתו מטען חבלה במשקל 30 קילו. מחבל מתאבד שהיה בדרכו לפיגוע בישראל נבלם במחסום פתע של צה"ל. וכך זה נשמע בקשר בזמן אמת. דרור 50. 50, שומעים אותך, דווח. 50 דרור. יש לנו פצועים, יש לנו פיגוע. יש בלגן שם. בלגן. אני רואה כאילו טרנזיט כזה על הצד, מפויח. במבט חטוף, כאילו אין אנשים מסביב יותר מדי. אחרי זה הבנתי שדרור כאילו ירה והבריח אנשים. ואז אני רואה את דרור, הוא פשוט יושב על הקרקע עם הנשק שלו ביד. אני רץ מגיע מאחוריו, הוא מסתכל עליי, ובום, נופל לאחורה. הוא כולה מסננת, כל הרגל שלו, הכל רסיסים, יש לו פציעה שמשפריצה דם מהמפסע, כאילו ממש חזק. הוא אומר לי, זיכרמן, אתה לא ישן, אם אתה ישן, אתה לא מתעורר. באותו רגע אני מבין שאני עומד למות. ואני בעצם משאיר את עצמי ער בכוח כל הפינוי. איי ויי. קודם כל נשים לה קצת מים. הלו. מה נשמע, אמא? עשית הרצאה היום? מה עשית? עשיתי 2 הרצאות בבוקר, ועכשיו אני בדרך לסטודיו להכין אימון ועוד הרצאה. ואז יום העצמאות, אתה יודעת, מתחבא מהזיקוקים. אבל מודיעין זיקוקים בלי רעש. גם פה אמור להיות, כביכול. קפצנו 4, פרקנו מהרכב, ואז ניגשתי להאמר. מצאתי שם את זיכרמן על הרצפה. כל הזמן אמרתי לו, זוכר שהגעת לפלוגה, אני זוכר כמה אתה אוהב עגבניות, היה לו פטיש מאוד מוזר לעגבניות. ובאירוע הזה מה שממש עזר להשאיר אותו בחיים, כשהוא התערפל וניסה כמה פעמים כבר לעצום עיניים ולסיים. אני לא יודע, עומד שם, כולי דם, אלם טוטלי, כאילו שוק, לא מבין מה קרה לי בכלל. פתאום בא מאחוריי מישהו מהרבנות הצבאית, שם לי שקית ביד, הוא אומר לי בוא. הוא פשוט מצביע לי, הנה, ואני כותף חתיכות בן אדם מהעץ. ואני שואל אותו, את מי אנחנו אוספים? כאילו,
מה אנחנו אוספים פה? הוא אומר לי, אי אפשר לדעת אם זה... אם יש ספק, אין ספק. צריך להביא לקבורה. ואני לא מבין בכלל מה הוא מדבר איתי, את מי אני מביא לקבורה. עכשיו, כאילו, לקחו את החבר שלי, מה הוא מת, כאילו, זה החטיפות שלו. התחלנו ללכת בתוך המטע הזה, עד שראינו איזשהו בור מאוד גדול, והלכנו והתקרבנו, ראינו בעצם ממש את הפנים של אורי מלמעלה, כל צעד רואים עוד חלק שלו ועוד חלק שלו. היה ברור שהוא כבר נהרג מיידית. הוא היה מפקד שלי והיינו חברים די טובים. שמחנו אחד על השני מאוד, דאגנו אחד לשני מאוד. הוא באמת היה אכפת לו מהחיילים, הוא באמת אהב את מה שהוא עושה, והוא באמת מת כמו שהוא רצה למות. צריך להגיד המשפט הזה, כן, משפט קשה. אבל הוא מת בזה שהוא הציל חיים. הייתה אווירת נכאים, די מתקשים לעכל, אבל הצבא זה ממשיך, המשימות ממשיכות והשגרה ממשיכה, אין איזשהו ברייק מהדבר הזה, הכל ממשיך, לא עוצרים. לנו רס"פ שקוראים לו רכטמן, עזר לי להוריד כאילו את הבגדים, שרפנו אותם. בסוף היה כזה, אנחנו לוחמים, אנחנו עוברים הכל ביחד. תעוף לחדר שלך. ישבתי בחדר, אני לא יודע כמה זמן, בטח יומיים או 3, כאילו שלא הצלחתי לדבר בכלל. ציעו כאילו ללכת לקב"ן, מי שרוצה, רק המילה הזאת כאילו הרחיקה אותי מזה לפחות. הגענו כבר לפלוגה אבילה בערב. בחצי שעה ככה הרים לי לזגורי אחרי שהיה איתי. עם לנשקים עם מדים מגואלים בדם ומבקשים מאיתנו לשטוף את המדים. שנינו ככה בהלם עוד מהבקשה. התחיל לשטוף, רואה הרמות של דם, נקשור את הרמות של דם. בבקשה אני מסתכל כזה על זגורי ואני קולט שהוא עומד והוא בוהה בבגדים. שאלתי אם הכל בסדר, הוא אומר לי, אני לא מסוגל לעשות את זה. אמרתי לו, תלך, אני אעשה את זה. וזה היה לבוקס בבטן כזה שממחיש את תוצאות האירוע. הופה. אוי ויי. אפשר לאכול. אל תשמע אוכל, גמרנו, היום אין אוכל, היום אתה בצום, תחשוב שיום כיפור היום. אני חושב על קרם ברולה. קרם ברולה, אני לא יודעת בכלל. למה את לא יודעת קרם ברולה? אני מת על קרם ברולה. יודעת למה? למה? כי זה צרוב למעלה כזה. זה כזה צרוב. אתה אוהב רק את הצרוב? אני אוהב את ה... כן, למטה לא טעים. אבל למעלה כזה... אז תיקח סוכר, תשים אותו באיזה כלי, תצרוב את הסוכר. אני רוצה לשלם 60 שקל על קינוח, מה קרה? מה זה, בואי תראי לי. אין לה אותיות, ואלה המקומות שצריכים למלא אותם. נו, תביאי. אז זה פה מענקים. עוד לא ניקוח לזה. בסדר. אין לי סבלנות. אתה רוצה עיתון? יש יותר בציפיות ממני. אז יש לך עיתון. יש לך יותר בציפיות ממני. לא מצפה ממך לכלום. לא מצפה לכלום. אף אחד לא מצפה ממני לכלום. איך נפלת? זה? כן. באימון.
תחשבי שאם רגע זה הייתה בריאה, לא הייתי כיסא. לא הייתה על כיסא, אבל בכל זאת כשיש שבר קשה להתנייד עם... כן. שהרגל השנייה בריאה. כן, אבל אני לא יכול לעמוד עליה הרבה. בלי קביים אני לא יכול לעמוד עליה. זה מה יש. זה מה יש, תתמודד. זה מה יש, זה החיים, אם זה ננצח. הנה. זה נוח. לא האמנתי בחיים שאני אוכל ללכת רגיל, שוב, לא האמנתי. כאילו, אמרתי, טוב, בוא ננסה, בוא נראה מה זה ייתן לי, אני יודע, כזה, הייתי סופר סקפטי. ועל השנייה הראשונה שאני שם את האב טיפוס, עוד לא המכשיר עצמו, האב טיפוס, פתאום מרגיש משהו שונה ברגע, מרגיש שאני הולך פתאום. פתאום מרגיש שהרגל לא על הרצפה, היא ככה קצת באוויר, היא מרחפת טיפה, וכאילו, אבל אני יכול ללכת פתאום. אחרי שינוי מטורף זה כאילו שזה שינה את החיים בקצה לקצה. יאללה, בואו נתחיל. Let's begin. עמדו להכין את ההורים שלי שאני לא אשרוד את זה, ואני מתואר אחרי 3 ימים בעצם. כשאני מגיע מחלקה אורתופדית, אז מודיעים לי, אורי נהרג, ואז אני מתחיל להשתגע. להתחרפן, מתחיל לכעוס על עצמי, למה לא הייתי מתחבר על זה, ולמה ככה ולמה ככה. מתחיל לכעוס כעס מאוד קשה על עצמי, ורגשות שם מאוד חזקים. survivor's guilt, כאילו של אני הייתי אמור להיות על הסיור הזה, וגם האשמה הזאת של אני שמתי אותם על הסיור הזה, שזה מה שקרה להם. והנה אני, כאילו, הייטקיסט עם חיים טובים ומוצלחים, לא חסר לי כלום, יש לי 3 בנות, יש לי בית, הכל טוב איתי, והם אחד מת ואחד כאילו נאבק עם החיים. עכשיו מסיים נכנס לפסיכיאטר, ואני כבר בדמות של גיבור, כאילו, כי כל הזמן אומרים לך, אתה גיבור, אתה חזק, אתה... ואז אני מגרש אותו מהחדר, כי אני מבחינתי, מה אני לא חולה נפש, מה אני דפוק, אז הכל בסדר איתי. חזרתי ללכת כמעט, ועברתי את רוב הניתוחים שאני צריך לעבור, ואחרי 2.5 באמת אני כבר חוזר ללכת, ו2 אחרי הפציעה, הולך בלי קביים ועושה טיול דרום אמריקה, מה שתכננתי לעשות. ודווקא שם, במקום הרחוק, מכל אדם, מכל העולם כזה, דווקא שם, אני חווה חוויות שאני לא רגיל לחוות אותן. הייתי במועדון, בפאב עם חבר בארגנטינה, ויש אנשים, רוקדים ואורות ופליקרים ומוזיקה. פתאום תוך כדי שאני במועדון, מרגיש כאילו נוחת עליי מסך שחור כזה, אני לא רואה כלום. ופתאום נשמע יריות. כל האנשים בפאב, אני חושב לאיפה אני מפנה אותם עכשיו. ואיפה יש נשק. איפה אני תופס מחסה, ואיפה יש כיתת כוננות, ואיפה אני עכשיו קורא לחיילים שיבואו לעזור לי, ולמה אני לבד, ואיפה כולם נעלמו לי פתאום. אחרי איזה כמה דקות אני מוצא את עצמי מרוסק בפינה בפאב, ומחכה יקרה משהו, כאילו, שמשהו יתפוצץ עוד רגע. עכשיו, חבר שבא איתי מהארץ שרואה אותי, הוא בא כל נותן, רואה שלי כזה נמצא ככה בפאב, בפינה כזה, בוא נותן איזה מכה כזה על היד, עושה לי, הכל בסדר איתך? עושה לו, כן, כן. אתה בטוח, הכל טוב? הכל טוב, הכל טוב. עכשיו, אני יודע מה זה הכל טוב הזה. הכל טוב זה אומר לא טוב לי. אבל אני חש בושה מאוד גדולה, שאני חווה פלשבקים ודיכאונות וחרדות, ואני כאילו, אין לי מי לדבר, אין לי מי לשתף את זה. כלפי חוץ אני מראה שאני מחייך ושמח ורגוע והכל טוב. ואז אני חוזר לארץ, מסתגר בבית, מנתק קשר מרוב הסביבה שלי, פשוט לא חי. חי מת. אימון גיבורים זה אימון שעושים בדרך כלל לזכרם של האנשים. בארץ עושים את זה ביום הזיכרון. מי שרוצה יכול לכתוב, אם הוא מכיר מישהו שנפל, מישהו שנהרג, מישהו שהוא רוצה להזכיר, רושם אותו פה ומקדיש לו את האימון הזה.
אני, מי שכתבתי שם, זה חבר'ה שהיו, זה המפקד שלי שנהרג איתי באירוע, ותום דקל, בחור שהיה אצלנו בגדוד, נהרג בנשק כוחותינו בזמן מעצר. יש לנו? מעולים אתם. פתאום אני שם לב שעבר כמעט עשור מאז שאני בבית. עכשיו גיל 30 אני מסתכל אחורה, ואני אומר, וואלה, לא עשיתי כלום מעצמי. הייתי בבית כל היום. לא עושים מעצמי שום דבר, לא לומד, עובד בעבודות מזדמנות או בעבודות שאני לא אוהב, ופשוט תקוע בבית, כי אני בחרדות כל מיני, כי אני לא רוצה את עצמי מתפקד בשום מקום. לא צריכתי לדבר את זה, לא צריכתי להביע את זה, בעיקר אמרתי לעצמי, יהיה בסדר, הטבעתי את עצמי בעננים של מריחואנה, יותר דברים הריגו אותי פתאום, איזה סיוטים בתדירות יותר גבוהה ויותר פלשבקים, וילדות צורכות, אני יכול לאבד את זה. שהתחילו יותר קסאמים באזור המרכז, אז זה גם החמיר לי את זה עוד יותר, ועם פיגועים, וסירנות פתאום, או איזה פיצוץ, ונראה כל אחד דרוך ועצבני, וואלה, סתם ילדות שלך יושבות פה בסלון טלוויזיה, הם לא עשו כלום, אבל אתה בטורים כאילו מהזה, ולך תסביר כאילו למה ומה ומי. לא היה יום שזה לא עבר לי בראש. לפחות פעם אחת, זה יכול להיות בסיטואציות שונות, זה לא חייב להיות איזושהי רוטינה קבועה, אבל לא הרגשתי שזה, לא נתתי לזה את המקום להגיד, אוקיי, אני עכשיו לא מתפקד, או שזה פוגע לי בתפקוד. לא, זה משהו שקרה, ומי שקם עם סיוטים בלילה, או מישהו לחלוטין לא מתפקד, ולא מחזיק עבודה, ולא מחזיק משפחה, אז זה מאוד ברור, ואין פה מה לדבר, לפחות הפצע הוא נוכח. ומי שנאבק, אבל הוא תפקודי, אז זה מאוד מאוד חמקמק, גם לסביבה וגם לי. לקבץ בטן, לקבץ אגן. 15 שניות. לא לבכות. היי, תשאיר. You see, Martin, we do this now. 1, 2. Muy bien. Okay, tipa. Kelly, look at me. Not here. Here. Oh, Ben. And don't go up. And don't go up. You stay here and only hands. Okay? Yeah. And now do plank. זה לילה אחד, באמת חלמתי ראש היה פציעה 1-1, הבנתי שזה הפציעה ממש. מתעורר במיטה עוד פעם מלאה בשתן, כמו פעם. ואז אני מבין שמשהו פה לא בסדר, ובאותו רגע אני הולך פעם ראשונה לטיפול, אצל פסיכיאטר. אני מגיע אליו, שיחה של 2 3 אפילו, ממש אני מספר לו על הכל, ובוכה לו וחופר לו ומוציא הכל החוצה, והוא שואל אותי הרבה שאלות. ואז הוא אומר, הם מסתכלים לי הכל במשפט, חביבי, אתה הלום קרב. זה הסיכום שלו. לפני 5 חודשים חוויתי כאילו משבר חיים מאוד מאוד מהותי, שכאילו היה לי פלשבקים מהגיהנום וסיוטים כל לילה, ופשוט נראה ככה, כאילו הייתי, והלכתי לטיפול. פעם ראשונה? פעם ראשונה. זה גם פחד, כי אתה אומר לעצמך, איך הגעתי למצב שאני אהיה פוסט-טראומטי, שאני הלום קרב. וגם מצד שני, אתה אומר לעצמך, אוקיי, יש שם הדבר הזה, זה קיים, מכירים בדבר הזה. אני לא משוגע, אני פוסט-טראומטי. אוי, איי, היה לך משעמם בלעדיי בבית, אה? גוש של טמטום, אין מה לעשות. באפריל השנה התקיימו עדות העניין באגף השיקום
צה"ל פוסט-טראומטי, ומאז ועד היום הוא הוצפז בחודש. המקרה ההוא עורר את המערכת לשיפוי, רפורמה כנסת אחת המרחיבה את הטיפולים הנפשיים יצאה לדרך, אבל זה לא מספיק. עדיין לא השתנו, הדברים צריכים להשתנות במיידי, ואנחנו לא רוצים שיקרה עוד מקרים כאלו. הדברים האלה צריכים להפסיק, די כבר. כן, יובא לשופט מחר. אני גאה בו, הוא היה רק דבר שונה לגמרי. הוא לא היה מחייב. היום אפילו משפחתו את מה כלפי אגף הביטחון. איזה חוצפה איזה תעוזה יש לגוף הזה.